רב ספר העיקרים כותב שכשאדם מגיע לשם, דבר ראשון, שולחים אותו למחלקת העונשים. זה דבר ראשון. הוא עובר עונשים על כל מיני דברים. ודע כי על כל אלה ויערכה אלוהים למשפט, עם טוב ועם רע. ולמה? אז הוא אומר שאי אפשר, הוא לא יכול להיכנס או לגן עדן, ולא לזכות לעולם הבא, בלי שקודם ינקו אותו ויעשו לו את הסור מרע. יסלקו ממנו את הזוהמה שנדבקה בו כתוצאה מכל מיני דברים לא טובים שהוא עשה פה. גם אם אדם נהנה מהעולם הזה קצת יותר ממה שצריך, או אני אומר על עצמנו, זה כולנו, אנחנו באותה סירה, או ביטל זמן מלימוד תורה. רבותיי, זה אחד הדברים החמורים שיש. אני לא יודע למה רבנים רואים את זה ושותקים. שקבוצות לפעמים או שניים או אחד יושבים בטלים ומדברים דברים בטלים. אם הייתם יודעים כמה זה חמור, הגמרא במסכת עבודה זרה בתלמוד ירושלמי כותבת, אמר רבי יוחנן, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, על שפיכות דמים, על גילוי עריות, ולא ויתר על ביטול תורה. זאת אומרת, ביטול תורה שאדם מתבטל איזה דקות בבית, או אם הוא נח עייף אני לא מדבר. אבל אדם שיושב ויש שיעור תורה והוא לא נכנס לשמוע, הוא אדם שיש ביכולתו לפתוח ספר וללמוד, זה נקרא, הוא מבטל תורה יותר חמור ממי שעובד עבודה זרה, יותר חמור ממי שמגלה עריות, יותר חמור ממי שרוצח, כי הוא הורג את הנפש שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים כאן, זה לא שאפקר, מה שאתה רוצה אתה עושה, אתה חושי, לא נכון. מי שחושב את זה הוא כופר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים ומפעיל לנו את כל האיברים, את המוח, את הלב, את הכבד, את הכליות, את מערכת הדם, מערכת העיכול, מה לא, מה אין בגוף, זה המכונה הכי משוכללת בעולם, זה גוף האדם. ושמה הקדוש ברוך הוא כל רגע שומר עליך ועליי ועליו ועל כולנו. לכן הוא יחיד בעולמו. למה? אין אחד שיכול לעשות דבר כזה. אין בעולם. לא מחשב ולא שום כוח ולא איזה פרופסור ולא איזה מדען שיבואו כולם. והם כלא היו, כמו אבק. הקדוש ברוך הוא האבא של כולנו, הוא דואג לכולנו אחד אחד. ולכן אדם צריך פה בעולם הזה, כל רגע שיש לו, להשתדל לעסוק בתורה. אני אספר לכם סיפור קטן, סיפור אישי. הייתי ילד, בגיל אולי 9, אולי. יכול להיות פחות, יותר, אני לא זוכר. בגיל 9 הייתי. ומצאתי בבית ספר, מדרש, שיש בו קצת אגדות, בערב. אז ילד, טבע הדברים, עייף, גם סקרן, רוצה לראות מה כתוב שם. אבא היה יושב, הגיע הביתה בלילה, וישב ללמוד, היה לומד. תום הסתכל עליי, צעק עליי, בן ציון, מה אתה עושה? הבנתי. אמרה לו, אני בעיות שלי, אומר, מה יש לך, מה אתה עושה? אני שואל אותך. נדמתי. תום הוא לוקח, רואה, מה אתה קורא מדרש? ביטול תורה. מה אתה אומר? אבל זה ספר קדוש. אמר לי, אתה יודע מתי לומדים מדרש? זה כתבו אותו לאדם חולה. מי שיש לו 40 מעלות חום, שהוא לא יכול ללמוד גמרא, ולא יכול ללמוד הלכה, כי זה קשה, אז כתבו את המדרשים, את הסיפורים, בשביל שהוא
ירגע קצת. אז זה לא לאנשים בריאים. ולא לילדים בגיל 9. והייתי ילד בגיל 9. אז תארו לכם מה זה נחשב ביטול תורה. וזה אחד המכות של הדור שלנו. תדעו שאם היה לנו תורה, ואז לא היה קורה כל המצב הנורא שאנחנו נקלענו אליו. ואני שאלתי בדיוק אחרי המקרה הזה, הייתי בשיעור במוסף, וישבנו לבכות על מה שקרה. ושאלתי, למה אחרי אלול, כל ימי הסליחות, שופרות וצעקות ואל תעשי עמנו קלת, חזרתך במשפט, ואחר כך היה ראש השנה ותקיעות שופר, ואיזה תפילה בראש השנה, ויום הכיפורים, ואת התפילה של רבי אמנון ממגנצה, מי במים, מי באש, מי ביתו, מי לא ביתו, עם דמעות, כולם. ואחר כך לא נגמר, בסוכות. ישבנו בסוכה, וקיימנו יצאת סוכה. וארבעת המינים להשיג אותם, זה לא היה קל. כל אחד השיג ארבע מינים. ועשינו הושענות, הושענות, נכון? לקחנו את הטבע כל יום, הושענה, הושענה. ואחרי כל ההושענות באה הושענה רבה. הושענה רבה לשבת לילה שלם, ולהתפלל וללמוד, ואחר כך ביום הושענה רבה, עם כל העייפות, שבע הקפות, עם איזה תפילות. כל זה. ואחר כך נכנס שמחת תורה. ועשינו הקפות, ופתאום אנחנו שומעים הזעקות. אז צעקתי, למה זה לא עזר? איך בשמיים מיד שנגמר הושענא רבה, יום שמחת תורה, אתם יודעים מה כתוב בזוהר הקדוש? ואל תקשיבו למי שאומרים לכם דברים אחרים. אל תאמינו לאף אחד. תראו מה כותבים רבותינו. רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש. הוא כותב בפירוש. שביום ראש השנה נכתבים. ביום צום יום הכיפורים נחתמים. כמו שכתוב שם בתפילה, הוא נתן תוקף קדושת היום. בראש השנה יכתבון. וביום צום הכיפורים יחתמון. כמה יעברון. ואחרי זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, מגיע ליל הושענא רבה, יש חתימה שנייה. למה חתימה שנייה? הוא אומר פשוט, אם מלך כותב איגרת לאיזה מלך אחר או לאיזה צר, הוא כותב כותבים את האיגרת, הוא חותם למטה בשולי האיגרת. אבל לא שוכרים את זה כך, שוכרים את זה עתוק, סגור בתוך מעטפה. והמעטפה נושאת חותם, שידעו שלא פתחו אותה. אז יש חותם שני, חותם אחד היה ביום הכיפורים, בנעילה. חותם שני, בליל הושענא רבה. אחר כך יש פתקים, כך אומר הזוהר. והפתקים נמסרים ביום שמחת תורה בבוקר, בדיוק בשעה 6:25, שהם הכלבים, מחשמם הארורים, נכנסו לתוך המושבים והרגו שמה ושחטו, מה לא עשו. אז בדיוק אז נמצרו הפתקים. ואומר רבי שמעון שאחרי זה כבר אין מה לעשות. אתה יכול עוד להתפלל במשך השנה, אם יש איזו בעיה, אתה יכול לעורר רחמים, אבל עיקר התפילה, עיקר העבודה זה עכשיו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו ביום שמחת תורה על הבוקר, איך זה קרה? שלא חיכו אפילו דקה. איך שיצאה שמש זרחה חמה, פרצה המלחמה הזאת. ובאו אלה הרשעים מחשמם, נכנסו, היו יכולים בשקט להגיע, לא רק לבאר שבע, גם לירושלים. מי היה עוצר אותם? הרי הם הרגו שוטרים בדרך.
מה הם לא עשו? הם טיילו פה שבועיים. מי רק הקדוש ברוך הוא רחם עלינו? אז אנחנו צריכים, רבותיי, להתעורר. לדעת על מה זה קרה. כן, פלנו, אתה מתפלא, אתה חושב שבזה סיימת? מה אתה בא מחתים כרטיס והולך? זה לא ככה. אנחנו באנו לעולם הזה, כתוב אדם לעמל יולד. והגמרא שואלת, איזה עמל? עמל של עבודה, של בניין, של נגרות, של טיח, של רצפות, איזה עמל? או עמל של תורה. הגמרא אומרת שעמל, נכון, זה צריך לעבוד, אנחנו צריכים בניינים, צריכים רצפים, צריכים הכל, אבל אתה צריך ללמוד תורה. יש 24 שעות ביממה, הם מחולקים שלוש שלישים. איך אנחנו אומרים בראש חודש? זוכרנו השם אלוקנו בו לטובה, פוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים טובים. מה זה בו? בית וב, שמונה. שמונה שעות אתה תלמד תורה ביממה. שמונה שעות אתה יכול לישון ולאכול ואני יודע מה לעשות. שמונה שעות לעבוד להתפרנס. תגידו לי מי יכול לקום היום להגיד אני לומד שמונה שעות ביממה. מה, השם נתן לנו חיים. אנחנו מבקשים ממנו כל היום. שים שלום, טובה, ברכה, חיים, חיים וחסד ורחמים. מבקשים ממנו חיים. על מה חיים? ללמוד תורה. בתורה זה העולם הבא. פה העולם הזה זה חיים זמניים, זה כאילו, זה חלום. בן אדם יכול, פתאום ברגע אחד, מי יכול לדעת? השם ישמור. השם ייתן חיים לכל עם ישראל. אבל אי אפשר לדעת. לכן רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שצריך להיות יותר רציניים, יותר רציניים, בפרט שיש מלחמה, בפרט שנהרגים כל יום חיילים, כל יום. אז זה לא ימים רגילים. והגמרא אומרת שבשעת זעם דנים בשמיים גם על ביטול מצוות עשה. ככה אומרת הגמרא, שאני, מצוות עשה, אם אדם עשה, עבר, ביטל מצוות עשה ומיד עשה תשובה, אינו זז משם עד שמוחלים לו. אבל אחר כך יש, לא תעשה, זה צריך לבוא איסורים בר מינה. הכריתות ומיתות בדין, יום הכיפורים. ואיסורים ממרקים. אבל מצוות עשה, הגמרא אומרת שאם זה שעת זעם, שעת כעס שיש בעולם, חרון אף, לא עלינו או רעב או מלחמה או כל מיני בעיות אחרות, אנשינה נעשה, מענישים אותו על מצוות עשה. זאת אומרת, בימים כאלה יש יותר מתח. ואנחנו צריכים להיות זהירים. לכן רבותיי, באתי להתעורר איתכם, לא באתי להוכיח אתכם רק, להוכיח גם את עצמי, כדי להתעורר, להתנער. להתנער מהאפר הזה שאנחנו נמצאים בו. ולחשוב מה קורה איתנו. על מה עשה השם לנו כך, ולא בחינם. יוצא איפה שעלינו להתעזר ולהתחזק ולעבוד את השם.